שלום לכולם. ביחידה הזאת אנחנו נלמד על דפדפן כרום, נכיר את האפשרויות השונות בדפדפן כרום, וגם נלמד טיפים וטריקים כדי להתנהל בדפדפן כרום בצורה יעילה יותר. אז בואו נסתכל רגע בדפדפן. הנה חלון פתוח של הדפדפן, ואנחנו יכולים לראות שבעצם כרגע אין בו כלום. יכול להיות שאצלכם אתם מכירים שיש פה דברים, יש לכם כבר סימניות, או אתם מחוברים עם איזשהו משתמש, אבל אנחנו בעצם מתחילים מרמת הבסיס. אחד הדברים החשובים ביותר הוא לדאוג לעדכון של הדפדפן. מדי תקופה כדאי מאוד להיכנס לשלוש נקודות בצד שמאל, להיכנס ללחצן הגדרות, בלחצן הגדרות לבחור במידע כללי על כרום, ולבחור בעדכון כרום. כמו שאתם רואים כאן, הגרסה שלי אינה מעודכנת, וכדי לעדכן אותה הוא כבר הוריד את העדכון החדש, וכל מה שנותר לי לעשות זה הפעלה מחדש. אז אני נלחץ על הפעלה מחדש, ונמשיך מאותה נקודה בה הפסקנו תכף. אז הנה סיימנו את העדכון שלנו, הפעלנו את הדפדפן מחדש, ואתם רואים שהדפדפן מעודכן לגרסה האחרונה, זאת הגרסה הנוכחית. אז בואו נחזור חזרה. אם נחזור חזרה למסך הבית שלנו, אנחנו נראה שיש לנו למעלה כפתורים, אז מן הסתם אתם מכירים את זה, ואנחנו לא צריכים ללמוד את הכפתורים האלה. אחד הדברים הכי חשובים ושימושיים בדפדפן, הוא הסינכרון של דפדפן לחשבון. אם אנחנו נלחץ כאן על לחצן החשבון, אנחנו נראה את כל החשבונות שזמינים לנו, פרופילים אחרים שמחוברים לחשבון, וגם את הפרופיל בו אנחנו משתמשים. כרגע הוא פרופיל ברירת המחדל ואין בו שום חשבון מחובר. הדבר היפה והשימושי בכרום זה שאפשר להתחבר לחשבון הגוגל שלכם, חשבון עם gmail.com או חשבון הגוגל הבית ספרי למי שקיבל מבית הספר או מהארגון שבו הוא עובד, ולסנכרן את כל המידע שלו ואת ההתאמות האישיות שלו של דפדפן כרום. זאת אומרת שבהפעלת הסינכרון אפשר לסנכרן את כל הפרטים האישיים שנמצאים בדפדפן, את הסיסמאות השמורות, את הטפסים הממולאים מראש, את היסטוריית האתרים, וגם ההיסטוריה תישמר בין המכשירים השונים, ועוד הרבה דברים שנמצאים ברקע ומותאמים אישית בדפדפן, אפילו את העיצוב של הדפדפן. אז מומלץ להפעיל סינכרון, אבל ההמלצה היא דווקא על מחשבים שהם מחשבים אישיים. אם זה לא מחשב אישי אלא מחשב ציבורי, פחות כדאי להפעיל סינכרון, או אם מפעילים סינכרון כדאי מאוד לבטל אותו בתום השימוש, וגם את זה אנחנו נראה. אז בואו נעשה הפעלת סינכרון ונתחבר לאחד החשבונות. אני הולך להתחבר לחשבון שיש לי, וזה החשבון הזה. אוקיי. ונשים את הסיסמה. אוקיי. אז הנה הסיסמה. בואו נלחץ על לחצן הבא. ועכשיו הוא מבקש ממני, הוא שואל אותי האם להפעיל את הסינכרון. אז אתם רואים שבהפעלת הסינכרון אני אסנכרן בעצם את כל הסימניות, מילוי אוטומטי, התוספים, היסטוריה ועוד. אפשר ללחוץ על הגדרות ולהחליט מה מסונכרן או מה לא מסונכרן. בעצם זה הוביל אותנו ישירות למסך ההגדרות, והייתי פשוט יכול ללחוץ על אישור שם ולהפעיל את הסינכרון. אני יכול ללחוץ באותה מידה על אישור כאן, והנה הסינכרון לאדיר b.edu מתבצע. מה שקורה כרגע ברקע זה בעצם שכל התוספים וכל ההגדרות שלי מיובאות מהחשבון האישי, אבל כמו שאתם רואים כרגע החשבון הזה הוא חשבון ריק, אין בו שום דבר, אין בו שום הגדרות, אין בו שום סימניות, ואם אני אלחץ כאן, כבר כל האפליקציות של גוגל זמינות לי מתוך החשבון הזה, אני אוכל להיכנס לג'ימל ולדרייב ולבצע את הכל מכאן. אם נלחץ שוב פעם על העיגול בצד שמאל למעלה, אני רואה שהסינכרון מופעל, וכרגע אני במשתמש הזה. זה טוב כשאני עובד על משתמש מסוים, וגם אם אני נמצא על מחשב פרטי אז בשוטף, ואם אני נמצא על מחשב ציבורי, אז כמובן אני ארצה להסיר את החשבון הזה, להסיר את החשבון ברגע שאני עוזב את המחשב הציבורי. אני לא רוצה שכל הסיסמאות שלי וכל הדברים השמורים יהיו זמינים גם לאלה שבאים אחריי, אז מאוד חשוב לזכור לעשות את זה. ברגע שמסיימים את העבודה במשתמש שלי, אני אלחץ על פרופילים אחרים, אני אלחץ כאן ועל פרופילים אחרים, וכאן אני רואה את כל הפרופילים שזמינים במחשב הזה. אני צריך פשוט לבחור את הפרופיל שאותו אני רוצה להסיר. הפרופיל הזה כרגע נקרא בשם משתמש חדש, אני יכול לשנות לו את השם, הדגמה להשתלמות. בואו נכתוב את זה בעברית. וזה הפרופיל שכרגע אני נמצא בו.
אני יכול למחוק את הפרופילים ולהסיר פרופילים אחרים. בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. בואו נבחר הנה רשימת הפרופילים. והנה פרופיל הדגמה להשתלמות. ואני יכול לערוך את השם, אני יכול למחוק אותו. אם אני מוחק את הפרופיל, אתם רואים שהוא מוחק לי את היסטוריית הגלישה, סיסמאות ונתוני מילוי אוטומטי. כל מה ששמור לי במכשיר, הוא ימחק את זה. אז עוד פעם אני מדגים, אני רוצה להיכנס לפרופילים, נלחץ על הפרופילים, נלחץ על גלגל השיניים לפרופילים אחרים, החלון ברח לי לצד השני, ויופיע לנו החלון הזה, חלון הפרופילים, וכאן אנחנו יכולים לבחור מה הפרופיל הפעיל, איזה פרופיל פעיל במצב שלנו. אנחנו כרגע רואים את כל הפרופילים שזמינים לנו פה במחשב, ואני יכול לבחור, כרגע אני נמצא בהדגמה להשתלמות, זה הפרופיל שפעיל. אני יכול כמובן להסיר אותו, ואם אני ארצה בעצם למחוק את כל הפרטים מהמחשב, אז אני אסיר את הפרופיל הזה. אז זה בעצם הדרך לנהל את הפרופילים. אז כדאי להשתמש בפרופילים, אבל כדאי גם לשים לב להתנתק מהפרופיל בתום השימוש. דרך אחרת היא להשתמש באפשרות של גלישה בסתר. אם נלחץ על השלוש נקודות, אנחנו יכולים לבחור כאן בחלון אנונימי חדש. חלון אנונימי חדש זה גלישה בסתר. כדאי לקרוא את הפרטים פה ולראות שחלון של גלישה בסתר בעצם לא מסתיר את הפעילות שלנו בצורה מלאה. הוא רק לא שומר את ההיסטוריה ואת קבצי הקוקיז ואת המידע שהוזן בטפסים, אבל עדיין הוא משתמש בכל ההגדרות שנמצאות בדפדפן. אם הדפדפן מוגדר בהגדרות של משתמש כלשהו, עדיין ההגדרות האלה תקפות על הדפדפן. גם הסיסמאות ששמורות לנו במצב שהוא לא גלישה בסתר, יהיו זמינות לנו במצב של גלישה בסתר. אז מצב גלישה בסתר הוא טוב גם כן במחשב משותף. אם אנחנו רוצים לגלוש בלי לשמור את הפרטים האישיים שלנו, אנחנו יכולים כמובן להיכנס לכל אתר מגלישה בסתר בלי לשמור את הפרטים האישיים. אופציה טובה יותר מגלישה בסתר היא האופציה שנקראת מצב אורח. אם אנחנו לוחצים על העיגול כאן בצד שמאל, אנחנו יכולים למטה לבחור במצב אורח. מצב אורח הוא מצב נקי לחלוטין. הוא לא מחובר לחשבון, והוא מוחק את כל הדברים, כל ההגדרות שנעשות מסביב. הוא גם לא משתמש בשום פרטים אישיים מאחד הפרופילים האחרים שנמצאים בדפדפן. אז מצב גלישת אורח הוא מצב עדיף לשימוש, אבל גם הוא וגם גלישה בסתר בעצם מתנהגים בצורה די דומה. ההבדל ביניהם הוא שגלישה בסתר משתמש בהגדרות הדפדפן, כולל הסיסמאות השמורות והטפסים השמורים, וגלישת אורח הוא כאילו משתמש זמני לצורך שימוש מקומי, ואחרי שאנחנו סוגרים את כל החלונות של גלישת אורח או גלישה בסתר, כל המידע האישי שהיה שמור שם נמחק ולא מוצג לאלה שבאים אחרינו. והנה הטיפ הראשון שלנו לשימוש במחשב משותף. אם אנחנו נקליד במקלדת את הצירוף מקשים קונטרול פלוס שיפט פלוס N, אנחנו נקבל חלון גלישה בסתר חדש. אופציה אחרת היא, אם אנחנו לא רוצים גלישה בסתר, אנחנו פשוט נקליד CTRL, קונטרול, מקש הקונטרול למטה במקלדת, פלוס N. ההבדל ביניהם הוא שהאפשרות הראשונה רק פותחת לי חלון חדש בדפדפן, והאפשרות השנייה בעצם פותחת לי חלון גלישה בסתר חדש. אז בואו נעשה את זה. אני עכשיו סוגר את החלון של מצב אורח, אני לא רוצה את המצב אורח, ואני נמצא כרגע במשתמש שלי. אני אעשה קונטרול N, הופ, נפתח לי חלון חדש. אם אני אעשה קונטרול שיפט ו-N, נפתח לי חלון גלישה בסתר חדש. אז זה קיצור מקשים מאוד שימושי וטריוויאלי. אם אני רוצה בקלות, אני יושב על מחשב ואני רוצה לפתוח בקלות חלון גלישה בסתר, אז לא צריך לחפש אותו כאן בתפריטים. אפשר לראות קונטרול שיפט פלוס N חלון אנונימי חדש וקונטרול N חלון חדש. אם כבר הגענו לכאן, עוד קיצור מקשים מאוד מאוד שימושי שיכול להקל עלינו את העבודה, הוא הצירוף קונטרול T. קונטרול T מאפשר לי לפתוח כרטיסייה חדשה.
למשל, אני גולש בכרטיסייה הזאת, ולצורך העניין אני אכנס לאיזשהו אתר. בואו ניכנס לאתר כלשהו. ואני רוצה עכשיו ליצור כרטיסייה חדשה ולהיכנס לאתר נוסף. כל מה שאני צריך לעשות זה להקיש את צירוף המקשים, קונטרול ו-T. קונטרול פלוס האות T במקלדת. קונטרול T במקלדת יפתחו לי כרטיסייה חדשה בדפדפן. אז בואו נעשה את זה. קונטרול T, והנה נפתחה לי כרטיסייה חדשה. אז זו דרך קלה ופשוטה להתנהל עם כרטיסיות. אני יכול לפתוח בקלות כרטיסיות חדשות. עם קונטרול N לפתוח חלון חדש. קונטרול שיפט N לפתוח כרטיסייה במצב של גלישה בסתר. אם אני רוצה לסגור כרטיסיות, אני רוצה לסגור את הכרטיסייה, ושוב, לא להשתמש בעכבר, אלא אני נמצא כבר בתוך כרטיסייה, אני מדפדף בה ורוצה להשתמש בלוח המקשים, אני יכול להשתמש בקלות בקיצור. בואו נעשה את זה בחלון חדש. הקיצור שנקרא קונטרול פלוס האות W. קונטרול W בעצם סוגר לי את הכרטיסייה האחרונה. הוא מאפשר לי לסגור כרטיסיות בלי הצורך ללחוץ על ה-X בהם. אז אם אני עכשיו נמצא בכרטיסייה הזאת, אתם בלוח המקשים תעשו קונטרול W, לא עכשיו אלא על כרטיסייה אחרת, ותסגרו את הכרטיסייה הקודמת. אני יכול לעבור בין הכרטיסיות השונות, לדפדף בין הכרטיסיות עם מקש קונטרול, והמספרים שנמצאים לי למעלה, המספרים שנמצאים בלוח המקשים למעלה. אם אני אלחץ למשל על קונטרול 1, אז אני אהיה בכרטיסייה הראשונה, קונטרול 2 אני אעבור לכרטיסייה השנייה, וכן הלאה וכן הלאה. אם אני אעשה על קונטרול, אני אלחץ על קונטרול, אוקיי, הנה, קונטרול, אם אני אלחץ על קונטרול 9, הלכתי לכרטיסייה האחרונה. אם אני אעשה קונטרול 1, אני אעבור לכרטיסייה הראשונה. זה בעצם דרך לדפדף בין הכרטיסיות. ועכשיו, טיפ מאוד מאוד שימושי, שהמון אנשים צריכים אותו. אז הנה, כרגע פתחתי איזשהו אתר, ובואו נפתח כאן עוד כרטיסיות. אני יכול לפתוח כרטיסיות מתוך אתר, בלחיצה על הגלגלת, לחיצה על הלחצן האמצעי בעכבר, אני יכול לפתוח כרטיסיות. אז הנה פתחתי שתי כרטיסיות, אני יכול גם לסגור את הכרטיסייה בלחיצה על המקש האמצעי בעכבר. בואו נפתח למשל את הדף הימי, והנה כל הכרטיסיות האלה פתוחות לי. אתם רואים שכל הכרטיסיות פתוחות. אני יכול להוציא כרטיסייה מתוך רשימת הכרטיסיות, אני פשוט צריך לגרור אותה החוצה. הנה גררתי את כרטיסייה חדשה, ויש לי כאן 3 כרטיסיות וכאן כרטיסייה אחת, ואני יכול לראות אותם ביחד. מה יקרה אם אני הייתי באתר הזה, ובטעות סגרתי כרטיסייה, או אפילו בטעות סגרתי את כל הכרטיסיות. אוי, סגרתי את כל הכרטיסיות ועכשיו איפה הן? אז אנחנו יכולים תמיד לחזור לכרטיסיות האחרות על ידי חיפוש בהיסטוריה. ואם נלחץ על 3 נקודות והיסטוריה, נוכל לראות את כל הכרטיסיות שנסגרו, וגם את נסגרו לאחרונה, הנה 3 כרטיסיות. אבל אתם רואים שיש לנו כאן לחצן מאוד מאוד מעניין, אפשרות מאוד שימושית. כתוב לנו שאם נלחץ קונטרול, שיפט ו-T, צירוף המקשים קונטרול, שיפט, T, נוכל לשחזר את הכרטיסיות האחרונות שנסגרו. אז מה שאני הולך לעשות עכשיו, נכון, אנחנו סגרנו את הכרטיסיות, אני הולך להקיש במקלדת קונטרול, שיפט ואת האות T, והנה 3 הכרטיסיות שנסגרו לנו קודם נפתחו לנו בבת אחת. אז זו דרך שיכולה מאוד להקל לנו את החיים. פתאום מישהו ישב לנו על המחשב וסגר לנו את כל הכרטיסיות, נוכל להקיש קונטרול, שיפט ו-T, צירוף המקשים הזה, כמה פעמים, שוב ושוב ושוב, עד שכל הכרטיסיות הרלוונטיות שסגרנו יחזרו. בעצם הוא שואב את המידע מתוך ההיסטוריה. בהיסטוריה הוא רואה מה נסגר לאחרונה, ופותח אותם לפי סדר סגירתן. האחרונה שנסגרה היא היא הראשונה שתיפתח. וכך הלאה וכך הלאה. זאת אומרת שאם אני אסגור עכשיו אחת מהכרטיסיות, ואני אסגור גם את הכרטיסייה הזאת, 2 הכרטיסיות, ואני נלחץ קונטרול, שיפט ו-T פעמיים, 1, 2, 2 הכרטיסיות שסגרתי, נפתחות לי, הפוך מסדר סגירתן. זאת שנסגרה האחרונה תיפתח ראשונה, וזאת שנסגרה ראשונה, כמובן תיפתח אחרונה. אז זה קיצור מקשים מאוד מאוד שימושי, שמקל עלינו את השימוש בדפדפן. ועד כאן שימוש בסיסי והתנהלות עם כרטיסיות. בסרטון הבא נראה איך אנחנו יכולים לסדר את הכרטיסיות קצת בצורה יותר נעימה לעיניים.
ועוד טיפים נוספים לשימוש בדפדפן.